פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת וירא, שנת תשפ"ד. הפרשה עוסקת בשבע מתוך עשרת המכות שהכה הקדוש ברוך הוא את המצרים במצרים. ביארנו כבר גם בשבת שעברה, בשבוע שעבר וגם בשנים עברו, שחומש שמות מהווה את ההמשך של חומש בראשית. והסיבה כי התורה כותבת את דבב החיבור, ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. איפה שהתורה כותבת את דבב החיבור, זה מחבר אותך לפרשה הקודמת, כמו ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. כותב רש"י, וב מוסיף על עניין ראשון, מה אלה מסיני, אף אלה מסיני. אם כתוב ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, פירוש הדבר, זה מחבר אותך לנושא הקודם. ונזכרנו כבר בשבוע שעבר, שבספר בראשית עוסקת התורה בברית בין הבתרים, ושם נאמר, ידוע תדע כי גר זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם, וגם את הגוי אשר יעבוד עודן אנוכי, ואחריכם יצאו ברכוש גדול. אז פרשת ירידת מצרים, יש לנו כבר בפרשת ויגש, עם ישראל ירד למצרים, יעקב ובניו ירדו למצרים, ומספר האנשים שירדו למצרים היה 66, פלוס משפחתו של יוסף, סך 40 מצרים הגיעו ל-70 נפש. אבל החלק הזה של ועבדום ועינו אותם עדיין לא קוים בנו. זה לא נמצא בספר בראשית, כי כל זמן שהשבטים היו חיים, עדיין לא השתעבדו בהם. רק לאחר שהתורה אומרת, וימת יוסף וכל אחיו וכל הדור ההוא, רק אז התחיל השעבוד. אז ועבדום ועינו אותם קראנו בשבוע שעבר. השבת אנחנו נהיה בחלק שנקרא דן אנוכי. הקדוש ברוך הוא דן את עם ישראל, את המצרים, והדין הזה נמצא בעשרת המכות שיש לנו כאן בפרשת השבוע. כמובן שכל מי שלומד את מאמרי חז"ל, גם במדרש רבה, גם בתנחומה, גם בשימוני, יודע שהקדוש ברוך הוא, ההנהגה שלו היא הנהגה של מידה כנגד מידה. וירא אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. אחד הדברים שהקדוש ברוך הוא נתן ציון טוב מאוד לעולם, היה בעקבות זה שהוא הנהיג בעולם הנהגת מידה כנגד מידה. כשאדם מקבל עונש מסוים, מהעונש המסוים הוא יכול לדעת מה התביעה עליו. כמו שהגמרא מביאה, נזכיר את זה רק בדרך אגב, הגמרא מביאה שרב הונא החמיצו לו 400 חביות של יין. ורבותינו באו לנחם אותו. יש ברכה שאדם מפסיד את ממונו, מברכים אותו בברכה, המקום ימלא חסרונך. אז הם באו לנחם אותו על ההפסד הממוני שהיה לו. תוך כדי הביקור הם אמרו לו, לעיין מר במילי, כבודו יעיין בדברים, למה הקדוש ברוך הוא עשה לו ככה. אמר להם, וכמי חשיד נא בעינייך הוא? מה, אני חשוד ביניכם שעשיתי משהו לא טוב? אמרו לו, לא, אתה לא חשוד, הקדוש ברוך הוא חשוד. מה אתה חושב, העניש אותך סתם כך? יש סיבה. ואז אמר להם, אני רואה שאתם יודעים משהו עליי, בבקשה תספרו מה אתם יודעים. ואז הם אמרו שהוא לוקח, לא נותן לאריסים את החלק שמגיע להם, לא יאיב שביש של האריסי. נשאלת השאלה, הוא אמר שהוא בדק את עצמו, אז אם הוא בדק את עצמו, אז מה הוא אומר שהוא לא מצא? אז התשובה גם בצורת הבדיקה, החכמים אמרו לו דבר נפלא, אמרו דע לך, אם היית מאבד ארנק, היית מאבד ממון, אתה יכול להגיד שאתה לא נותן מעשרות. בדקת, אתה אומר שנתתי מעשרות, הכל בסדר גמור. אבל לא קיבלת את העונש שלך בעיבוד ממוני. העונש שקיבלת, שהיין, הזמורות, לא הניבו ענבים טובים, כי היין החמיץ. סימן שהתביעה אליך הם בזמורות, הם לא בכסף. אם היית מוכר את כל הגפן, היית מוכר את כל היבולים, היית מוכר את כל הענבים, ואחר כך היה לך חבילה של 100,000 שקל ופתאום היא נעלמה לך, אז הייתי אומר, צריך לבדוק, אולי המעשרות שלך לא בסדר. אבל לא איבדת ממון. היין שהיה לך הוא יין לא טוב. אם היין לא טוב, סימן שהתביעה הוא באשכולות של הענבים. אם התביעה היא באשכולות של הענבים, אז איפה התביעה? אתה לא נותן לאריסים את מה שמגיע להם, החלק הזה אתה לא נותן. ואתה לא נותן את החלק הזה, אומר, זאת הסיבה
שהענבים לא הצליחו והענבים החמיצו. אלה הדברים שאומרת שם הגמרא. ממילא כשהקדוש ברוך הוא מעניש מאן דהוא, אז בעונש הוא מעניש צריך לראות על מה העונש ועל מה הוא בא, ועל פי זה תוכל לדעת מה הקדוש ברוך הוא תובע ממך. רבותינו, גם ברבא, גם בתנחומה, גם בשימוני, ובתנא דאליהו, רבא בפרק ז', לוקחים את עשרת המכות ושואלים למה הקדוש ברוך הוא נתן כל מכה ומכה. מכה דם, חז"ל, מה בא עליהם? אז חז"ל אומרים, הם שבנו את בנות ישראל מלטבול. מכת צפרדע מפני בא אליהם, שהיו אומרים לישראל, צאו והביאו לנו שקצים ורמסים. הם היו מצווים את עם ישראל, לכו תתפסו לנו צפרדעים. הקדוש ברוך הוא, אתם כל כך אוהבים צפרדעים, נביא לכם הביתה, לא צריכו לתפוס, נביא לכם הביתה, יהיה לכם כמה צפרדעים שאתם רוצים. וכינים למה בא, ששמו את ישראל מכבדי דרכים ובתים, אמרו להם לנקות, רצפות, מדרכות, עדיות ולקחו אותם בחלק הזה, אמרו, הקדוש ברוך הוא, אתם אוהבים שלא יהיה להם חול, אז אני מהחול הזה, אני אעשה לכם מכת כינים. הרוב למה באו? שהיו אומרים לישראל, צאו והביאו לנו דובים ואריות. שלחו את עם ישראל למדבר סהרה, ולהביא להם שם דובים ואריות. אמרו, בואו, אתם רוצים דובים ואריות? נביא לכם כמה שאתם רוצים. אז כל מכה שהם קיבלו, המכה הזאת ביטאה למה הם קיבלו את העונש. אז חז"ל, ברבא, בשימוני, ספרים רבים יש על העניין הזה, מה המידה כנגד מידה בכל דבר ודבר. כל אחד שמסתכל על מכות מצרים, יודע שהקדוש ברוך הוא לא העניש את המצרים על כל דבר. אתה בודק מה המצרים עשו לנו, ואתה לא מוצא עונשים מגבילים. הם לקחו את הילדים שלנו ושיקעו אותם באמת הבניין. לקחו ילדים ושמו אותם בקירות. הגמרא מביאה במסכת סנהדרין שאחד מרבותינו בא למצרים, ואמר לו מצרי אחד, אתה רוצה לראות את הסבא שלך? אתה רוצה לראות? הנה בבקשה, פתח לו את הקיר. והראה לו, בבקשה, הנה, הסבא שלך שוכב פה, אתה רואה? הנה הנכד של הסבא שלך שוכב פה. הוא לא שואל באמת הנכד שוכב פה, אבל אמר, הנה, אתה רואה? בבקשה, אתה רואה פה גוף, זה גוף של יהודי. שיקעו אותו באמת הבניין. לא מצאתי שהקדוש ברוך הוא העניש אותם במידה כנגד מידה, ולקחו מצרים ושיקעו אותם באמת הבניין. לא מצאתי. זה לא אומר שבתקופה מאוחרת הקדוש ברוך הוא לא עשה את זה. אבל כרגע לא מצאתי דבר כזה. המצרים זרקו את הילדים שלנו ליאור. כל הבן הילוד, האור תשליחו. כמה נזרקו? לא ניכנס למחלוקות של חז"ל. לא מצאתי שזרקו ילדים. גם אם תאמר שהיה לך קריאת ים סוף ושם נכנסו כולם בתוך המים וטבעו, זה לא ילדים. זה אנשים מבוגרים שרדפו אחר כך 600 רכב בחור, הם אחרי זה טבעו בתוך הים. אחד כמו קש, אחד כמו עופרת, כל אחד בחלק שלו. אבל ילדים לא מצאנו שם. אז לכאורה לא כל דבר הקדוש ברוך הוא נתן להם עונש, לפחות לא במיידי. אגם, שאתה יכול להגיד, מניין שכל מכה שהביא הקדוש ברוך הוא למצרים, כאן הקבו מכה, כאן 10 מכות, 50 מכות, כל מה שנאמר בהגדה של פסח, אם כאן 50 מכות, אז על היה 250 מכות, יכול להיות שזה כלול שם בתוך המכלול של המכות. אבל התורה מונה 10 מכות. אין לנו יותר מ-10 מה שהתורה מונה, וכך מונים חז"ל, בעזרת השם, בעוד 3.5 חודשים, כאשר נסב לליל הסדר, בתקווה שזה יהיה בירושלים עיר הקודש, אז נאמר כולנו, אלו 10 המכות, ונמנה אותם, דם, צפרדע, כינים, ואפילו נאמר את שיטתו של רבי יהודה, רבי יהודה נותן בהם סימנים, דצה חדש באחר. אין יותר מ-10. וכל אחד שואל את עצמו, למה מי הפריע לקדוש ברוך הוא לתת להם 30 מכות? מי שהפריע לך, תיתן להם 30 מכות, 40 מכות, 50 מכות, למה אתה ממהר? הקדוש ברוך הוא יכל לתת להם את המכות, כל דבר שהם עשו לעם ישראל, יקבלו עונש אחת לאחת, יצביע להם את הילדים, יהיה צונמי, והצונמי יבוא וישב את כל הילדים מהבתים, ולא לא חסר פעולות שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות. יבוא מערבל בטון, תהיה השפה של בטון, וירבל את הילדים בפנים. אני לא צריך לתת רעיונות לקדוש ברוך הוא איך להעניש את המצרים. אבל אתה רואה שלא על כל דבר הקדוש ברוך הוא יקרא, הוא צמצם את זה ל10 מכות. 10 מכות. אם המכה לקחה שבוע ו3 שבועות הפוגה, או שהמכה לקחה 3 שבועות ושבוע הפוגה, זה הכל דעות בחז"ל, על הכל אפשר וצריך לדבר, אבל אין לנו את הזמן להכליל את הכל. אבל חז"ל הקדושים מסבירים לנו שהמכות שהמצרים קיבלו במצרים היו במספר 10 ובדווקא 10. וכאן בא כל אחד ושואל את עצמו, למה הקדוש ברוך הוא עצר את המכות ב10 מכות? אז יש בדיחה שכולם אומרים ששאלו את המצרים איך היו המכות, אמרו 10, נכון.
אבל לא לזה התכוונו. כמובן שיש כאן איזו כוונת מכוון מאחורי העניין הזה, ואני רוצה קצת להיכנס לתוך הסוגיה הזאת ולנסות להבין ממש על קצה המזלג. אי אפשר להקיף את זה, כי זו סוגיה רחבה מאוד. הדברים מתחילים מהזוהר, במדרשי חז"ל, עובר לרבי יעקב סקילי, תלמיד הרשב"ו, משם זה עובר לבעל סדר היום, משם זה עובר למהר"ל, המון מפרשים שמדברים בנושא, והאחרון שבהם הוא בעל שפת אמת, פרשת וארא שנת תרי"ש ל"ו. הדבר ראשון אני אקריא מדרש, המדרש נמצא בפרשת נשוא, שם מדברת התורה על קורבנות הנשיאים. כולם הביאו אותו קורבן, קורבן אחיד לכולם. היוזם של הבאת הקורבנות, כידוע לכולם, היה יששכר, הוא היה היוזם. הראשון שהביא את הקורבן היה נחשון בן עמינדב למטה יהודה. קורבנו קרת כסף אחת, 30 או 100 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל לקודש וכו'. בקורבנות של הנשיאים ישנם דברים שבעצם היה אסור להביא אותם. למשל, קורבן חטאת בלי חטא לא מביאים. וכל אחד מהם הביא שעיר עיזים אחד לחטאת. אין דבר כזה להביא שעיר עיזים לחטאת אם אין לך חטא. אתה יכול להביא עולה, אתה יכול להביא שלמים, אין חטאת בלי חטא. כמו שאין חטאת בלי חטא, גם אין קטורת יחיד. אין דבר כזה שבן אדם מביא קטורת יחיד. קטורת באה אך ורק משל ציבור. והם הביאו כל אחד קטורת יחיד, והקטירו אותה. אף אחת, 10 זהב מלאה קטורת. אין דבר כזה. דבר נוסף שעשה רק אחד מהם, נשיא לבני אפרים, אלישמע בן עמיהוד, הקריב קורבן בשבת. ביום השביעי נשיא לבני אפרים, אלישמע בן עמיהוד. אין דבר כזה להביא קורבן יחיד בשבת. הוא, אפרים, זכה, ודיברנו על זה פעם בפרשת נשוא, אין צורך לחזור על הדברים. בחז"ל הקדושים, שואלים חז"ל בפרשת נשוא, למה הקדוש ברוך הוא חזר על כל נשיא בנפרד? אותו קורבן לכולם. תכתוב, האם מקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב למטה יהודה, קורבנו קרת כסף אחת, 30 או 100 משקלה, מזרק אחד כסף, 70 שקל בשקל לקודש, שני מלאים, תגמור, תגיד, וכן הביאו כולם, ונאמר אמן. זהו. תכתוב את כולם, חסכת 80 פסוקים. כי התורה חוזרת, בסך הכל קורבנות הנשיאים תופסים 90 פסוקים, 89 ליתר דיוק. למה התורה צריכה לחזור על כל דבר ודבר? שאלת המדרש. אומר המדרש, כולם הביאו אותם קורבנות, אבל לא אותם מחשבות. מה שחשב נשיא יהודה, לא חשב נשיא יששכר. מה שחשב נשיא יששכר, לא חשב נשיא זבולון. כל אחד הייתה לו מחשבה אחרת בקורבנות. ולכן המדרש מעריך מאוד כל אחד מהנשיאים מה חשב בשעה שהביא את הקורבנות. דברים מאוד יפים בפרשת נשוא. שם, במדרש, פרשה י' אות י' א', אומרים חז"ל, כף אחד עשרה זהב מלאה קטורת, מביאים חז"ל רשימה שלמה של פריטים שנמצאים תחת המספר 10, שקשורים לקורבנות הקטורת, להקטרת הקטורת. אני מקריא את זה. אומרים חז"ל, כנגד 10 מאמרות שבהם נברא העולם, וכנגד 10 ספירות, וכנגד 10 דורות מאדם ועד נוח, וכנגד 10 דורות מנוח ועד אברהם, וכנגד 10 הדיברות, וכנגד 10 שליטים באדם, וכנגד 10 תולדות, אלה תולדות השמיים והארץ, אלה תולדות נוח, 10 פעמים תולדות, יש לך, וכנגד 10 ניסים שנעשו לאבותינו במצרים, ו10 ניסים על הים, וכנגד 10 בריתות בפרשת מילה. אלה הדברים שחז"ל מונים בכוונות כף אחת 10 זהב מלאה קטורת. מי ששם לב, יש כאן 3-4 חיבורים שאני רוצה לדבר עליהם. כמובן, אפשר לדבר גם על 10 דורות מאדם ועד נוח, ואפשר לדבר מ10 דורות מנוח ועד אברהם, ו10 תולדות, הכל אפשר לדבר. אבל אני רוצה לדבר על 4 ספירות, 4 עשיריות שנמצאות כאן. 10 מאמרות, 10 המכות, 10 הדיברות ו10 הספירות. כמובן שלא להסביר אותם, כי אם אנחנו ניכנס עכשיו לזה, אנחנו נגמור 2 שיעורים ולא התחלנו בכלל לבאר את זה. אני רק אקריא ברשותכם פסיקתא. הפסיקתא נמצאת בפרק כ"א. פסיקתא רבתי פרשה כ"א. עושים חז"ל הקדושים משוואה בין 10 מאמרות ל10 הדיברות. אני רק אקריא מקופיה בלי להסביר. אנוכי כנגד ויאמר אלוקים יהי אור. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, כנגד אלוקים יהי רקיע. לא תישא, כנגד ויאמר אלוקים ייקבעו המים אל מקום אחד ותראה היבשה. זכור, כנגד ויאמר אלוקים תדשא הארץ דשא. כבד את אביך ואת אמך,
כנגד ויאמר אלוקים יהי מאורות. זה דווקא כן מסתדר מאוד קל, כי כידוע לכולם המאורות נמשלו לאבא ואמא בחלומו של יוסף, והנה השמש והירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. מי זה השמש? זה יעקב אבינו. מי זו הירח? זו בלהה שגידלתו כאמא, כי האחים צחקו, צחקו, אמרו לו, איך רחל תבוא והשתחווה, היא כבר לא נמצאת כאן. אז זה הבלהה שגידלתו. לא תרצח כנגד ויאמר אלוקים ישרצו המים, לא תנאב כנגד ויאמר אלוקים תוצא הארץ נפש חיה, לא תגנוב כנגד ויאמר אלוקים הנה נתתי לכם את כל עשב, לא תענה כנגד ויאמר אלוקים נעשה אדם, לא תחמוד כנגד ויאמר אלוקים לא טוב להיות האדם לבדו. חז"ל הקדושים עושים הגבלה בין עשרת הדיברות לעשרה מאמרות. כל קטע מוסבר בפסיקתא איך הוא קשור אחד לשני, אבל אין לנו את הזמן, רק הבאנו את זה מקופיה. ממשיכה הפסיקתא ומופיעה עוד שלב אחד. אומרים חז"ל שם בפסיקתא. עשרת הדיברות כנגד עשרת המכות. אנוכי כנגד מכת דם. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי כנגד מכת צפרדע. לא תישא כנגד מכת קינים. זכור כנגד מכת ערוב. שלא לערבב שבת וחול ביחד. כבד את אביך ואת אמך, כנגד מכת דבר, שנאמר למען יחון ימיך, והדבר הייתה הורגת בהם. לא תרצח, כנגד מכת שכין. לא תנאב, כנגד מכת ברד. לא תגנוב, כנגד מכת הרבה. לא תענה, כנגד מכת חושך. לא תחמוד, כנגד מכת בכורות. אז חז"ל עשו לנו כאן בפסיקתא משוואה בשני דברים. בין הדיברות לבין המאמרות, בין הדיברות לבין המכות. דהיינו, יש לך שלוש עשיריות שמחוברות. עשרת המאמרות, עשרת המכות ועשרת הדיברות. וכך כותב השפת אמת שנת תפרש למד וב. לפני שנתחיל, רק נעמוד על שאלה שעומד עליה השפת אמת ששבוע הבא יום ההילולה שלו. בוא נראה בעזרת השם ללמוד כאן איזה יסוד מעניין. הפרשה שנקרא השבת, פרשת וירא, בפסוק אחד יש לנו דין ורחמים. וידבר אלוקים אל משה, ויאמר אליו אני השם. אתה פותח, וידבר, דיבור הוא דיבור קשה, אלוקים זו מידת הדין, ויאמר זה אמירה רכה, כתאמר לבית יעקב, ויאמר ואליו אני השם זה רחמים. פותח בדין ומסיים ברחמים באותו פסוק. אם אתה מתחיל התחלה בדין, תגמור את הדין. אם אתה מתחיל ברחמים, תגמור ברחמים. למה התחלה בדין והסיום ברחמים? זו שאלה שמאיר אותה השפת אמת. כדי להסביר את הדברים, אני רוצה ברשותכם לומר דברים בשפה שלי, לא בשפה של רבותינו הראשונים והאחרונים, כדי לפשט את הדברים עד כמה שידנו משגת. אף אחד לא היה בעולם כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. רק הקדוש ברוך הוא היה ביומו הראשון בבריאה. ביום השני כבר נבראו מלאכים. המלאכים נבראו ביום השני, ולמה לא ביום הראשון? כדי שלא יגידו שהיה שותף לקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. שהקדוש ברוך הוא אמר למלאך הזה, תמתח מפה, יום אחד הקדוש ברוך הוא ונשגב השם לבדו ביום ההוא. ביום השני כבר נבראו מלאכים. ביום השלישי עצים ודשא, ביום הרביעי מאורות, ביום החמישי דגים ועופות, ביום שישי בהמות ואדם. זה התהליך שהיה. האדם נברא אחרון למעשה בראשית. הוא בא, מצא את העולם מוכן. הוא מצא את הבהמות, הוא מצא את החיות, הוא מצא את הדגים, הוא מצא את העופות, הוא מצא את האילנות. אמנם האילנות לא היו בשיא תפארתם, כי היו צריכים להתפלל עליהם. וכל זמן שאדם לא התפלל עליהם, הם לא צמחו. אבל כשהוא נכנס לגן עדן וראה את האילנות קטנים, התפלל עליהם, מיד צמחו. הוא ברא העולם מוכן. אומרים חז"ל, ולמה הקדוש ברוך הוא עשה את זה כך? כמו חתן, חתן מגיע לחופה, הוא לא רואה שסידרו את האולם ועשו ספונג'ה וניקו צלחות, וסידרו את הסכין פה ואת המזלג שמה ואת הפפיון באמצע. הוא מגיע עם לימוזינה, פותחים לו את הדלת, תעלה למעלה, הקלה יושבת על כיסא קלה, הוא מתיישב על כיסא החובות ומתחיל החתונה. אין, הוא לא נמצא שם כשמסדרים את העולם. הוא מגיע בסוף, אחרון. אחרון מגיע החתן. הצלם נמצא קודם, המלצרים קודם, בא לאולם קודם. הוא מגיע אחרון, הוא נמצא אחרון. להבדיל, אדם הראשון. קדוש ברוך הוא בא, ברא עולם, אז הוא קודם כל סידר לו יבשה, שיוכל לדרוך, ואחרי זה סידר לו שמש שתזרח לו, ואחרי זה ירח
שיהיה לו בלילה, ואחרי זה עופות ודגים, ואחרי זה בהמות וחיות, ואחרי זה נברא האדם הראשון. זה התהליך שנברא בבריאת העולם. אף אחד לא היה פה. האדם הראשון בא, אתה מצא את הכל מוכן. רק מה? כתוב בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ורציתה, תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. כל מה שאנחנו קוראים בתורה, כפי שהכתיב הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. משה רבנו בא לפרעה, פרשת שבוע שעבר, ואומר שלום, כה אמר השם אלוקי העברים, שלח עמי ויעבדוני. תפתחו חז"ל הקדושים במדרש, פרשת שבוע שעבר, אומרים חז"ל במדרש, אמר לו פרעה, לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח. לא משחרר את עם ישראל. פתח לו ספר, אומרים חז"ל במדרש, אמר לו, מי אמרת? איך קוראים לו? הסתכל, אומר, לא מכיר אותו. אומר, מה הוא עושה? מכיר אלוהי מדיין, מכיר אלוהי כוש, מכיר אלוהי, מכיר, יש פה רשימה של כל האלוהים שבעולם. אני לא רואה את השם שלו. מה הוא עשה? אמר לו משה רבנו, מה זאת אומרת? הוא עשה את העולם, ועשה את הנערות, ועשה את האגמים. אומר לו פרעה, מי עשה? אני עשיתי, מה הוא עשה? אני עשיתי, כך נקרא בהפטרה פרשת השבוע. לי יורי, ואני עשיתי, מה אתה מדבר? מה? אני עשיתי, מה? אני האלוהים, אתה מדבר. מאיפה הבאת את זה? אמר הקדוש ברוך הוא בו, צריך פעם אחת להראות לבני אדם שאני היצרן של העולם. אני בראתי את העולם. אמר הקדוש ברוך הוא, אני הולך לעשות בריאת עולם מחודשת. מה הוא עשה? עשרת המכות. לכן הוא עשה דווקא 10 ולא 20, כי הוא עשה העתק הדבק מבריאת העולם. איך זה העתק הדבק מבריאת העולם? זה עוד נושא. אבל רק ניקח דוגמה. אם אתה אומר שהוא לא ברא את המאורות, בא מכת חושך והראתה לו שהוא ברא את המאורות. למה? כי אתה אומר שהוא לא ברא, אז מי יכול לחולל מכת חושך? מי יכול לעשות מכת חושך? מי שעשה את המאורות, הוא יכול להוריד את השלטר. הוא יכול לעשות את זה. אז זה סימן שהוא עשה את המאורות. אתה אומר שהוא לא עשה את העצים, בא מכת ברד והורידה את העצים. הקדוש ברוך הוא הראה, מה אתה אומר, הוא לא עשה את העשב, בא הרבה ואכל את העשב. אז הוא הראה הקדוש ברוך הוא שהוא שליט בים, ביבשה, באוויר, בחי, בצומח, בדומם, את כל המערכות. בעצם בריאת עולם מחודשת עשה הקדוש ברוך הוא כאן בעשרת המכות. לכן הקדוש ברוך הוא בחר עשרת המכות מעשרה מאמרות לעשרת המכות, ומשם לעשרת הדיברות. זה התהליך. עד כאן הביהור של המפרשים. אומר הספר הזה אל המלאך, שלכן בשעה שמשה רבינו שואל את הקדוש ברוך הוא, תגיד, ישאלו אותי מה שמך, מה אומר עליהם, ויאמר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה, ויאמר כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני עליכם. שלוש פעמים מופיע כאן השם א' י' ה', כותב הספר הזה אל המלאך, שלוש פעמים כנגד עשרה מאמרות, עשרת המכות ועשרת הדיברות. זה השלשה שיש לנו כאן, אלה שלוש פעמים שמופיעים כאן. טוב, לאחר שלמדנו את היסוד הזה, בואו נראה בעזרת השם שעליו נפלא. על פי זה, יש לנו הסבר נוסף לשאלה שאיתה פתחנו. למה יש לנו וו החיבור בפרשת שמות ואלה? כי במעמד בריאת העולם אף אחד לא היה. אמר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להראות לכם שבראתי את העולם. איפה זה בא לזה ביטוי? בעשרת המכות. וזה אתה יודע שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. אז עשרת המכות מהווים השלמה למה? לעשרה מאמרות. לכן כתוב ואלה וו החיבור, נתתי את זה שם, אף אחד לא היה. עכשיו נתתי את ההופעה, כולם ראו וידעו שיש אלוקים. עד כאן הדברים שיש לנו כאן את ההתחלה של ביור העניין. כמו שיש לנו עשרת המכות ועשרה מאמרות ועשרת הדיברות, יש עוד דבר אחד, יש עשרה ספירות. עשרת הספירות, אני לא נכנס אם קוראים לזה חוכמה בינה ודעת, או כתר חוכמה בינה, ואחרי זה חסד גבורה תפארת נצח עוד יסוד מלכות. השאלה אם קוראים לזה חבד, חגת נהים, או קודם כתר חוכמה בינה, לא ניכנס כרגע לדעות שבעניין. תשימו לב שיש לנו שני דברים, שיש לנו ראשי תיבות. אין ראשי תיבות בעשרה מאמרות, אין ראשי תיבות בעשרת הדיברות. יש ראשי תיבות בעשרת המכות, ויש עשרת יש לנו עשר ראשי תיבות בעשר הספירות. יפה מאוד. מה, יש בעיה לעשות לעשרת הדיברות, ראשי תיבות? ברגע אחד אני עושה. הלל זחל ללה ללה. אתם רוצים ראשי תיבות? הנה סידרתי לכם. מה הראשון? בבקשה, הלל. אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי,
מה? לא תישא שם השם אלוקיך לשווא. הלל. מה אחרי זה יש לך? זכור את יום השבת לקדשו, קבל את אביך ואת אמך, לא תרצח, כן? מה יש לך אחרי זה? לא תנאף, לא תגנוב, לא תענה, לא תחמול. אז מה יש לך? ברוך השם. הלל, זחל, לל, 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 לל. אתה מחפש לקצר? אני אתן לך כמה קיצורים. לא מקצרים בעשרת הדיברות. ואין ילד שלא יודע את עשרת הדיברות. גם אם הוא לא יודע, אז הוא מסתכל על ארון קודש למעלה. אין אחד שלא יודע. אז מה הבעיה? למה צריך לתת במכות? צריך לומר, דצה חדש ביחד. מה, אתה לא זוכר? דם ספרדי הקינים? מה הסיפור? למה צריך לתת ראשי תיבות? מה, אתה לא יודע? חסד, גבורה, תפארת, נצחות, יסוד מלכות, אתה לא יודע? למה צריך לתת לך אותם בקיצור חגת נעים וחבד? כל אחד יודע. אז למה צריך לתת קיצורי דרך? טוב, כמובן שהדברים צריכים ביור. כותב רבי צדוק הכהן מלובלין, פרשת בו, פרשת שבוע הבא, בפרי צדיק, פרשת בו, עוד ב'. רבותיי, רבי יהודה נותן בהם סימנים, דצה חדש באחר. למה רבי יהודה נתן סימנים? מה הוא פחד שלא נזכור? למה צריך לתת סימנים? כולנו נזכור, אז 10 דברות. למה צריך לתת לנו תזכורת? רבי יהודה נותן בהם סימנים. צריך לדעת דבר אחד, שרבי יהודה נתן סימנים, כי רבי יהודה אחז, שעל המטה של משה רבנו, היה כתוב מכות בראשי תיבות. כך זה היה. חולקים עליו, יש כאלה שאומרים לא, היה כתוב דם צפרדי הקינים וכו'. שיטת רבי יהודה, שהנותן בהם סימנים, דצה חדש באחיו, כי כך היה. הוא אומר שכך היה כתוב. אתה קורא את זה, אתה שואל את עצמך שאלה, מילא אם תגיד לי שהמכה היה בגודל של עת, הצרטו בראשי תיבות. אבל המכה משקלו 40 שעה, מאבס לפרינון. לא, אז מה הבעיה לכתוב על זה דם צפרדי הקינים? אתה יכול לכתוב על זה בכזה גודל, מה הסיפור? סימן שכשהקדוש ברוך הוא עשה את המטה בערב שבת בין השמשות, אחד הדברים שנבראו בערב שבת בין השמשות זה המטה, נכתב על המטה עשרת המכות על פי רבי יהודה, כמו שאומר במדרש פרשת וירא, נכתב בצורה של דצה חדש באחיו. והשאלה למה? למה הקדוש ברוך הוא כשכתב דצה חדש באחיו, כתב אותה בראשי תיבות ולא כתב דם ספרדי הקינים? את השאלה הזאת שואל אברבנאל, והכלי יקר מביא אותו. אז בואו דבר ראשון נאמר את הדברים של אברבנאל. אומר אברבנאל, במצרים היו שלושה סקטורים של אנשים. חלק אחד כופרים בהכל, איתאיסטים. לא היה כלום ואין כלום, העולם נהיה ממפת, שום דבר. אין שום דבר. זה אחד. על החלק הזה שנקרא דצח, נתן להם הקדוש ברוך הוא שלוש מכות. מה המטרה שלו? כדי שבסוף הם יגידו למען תדע כי אני השם, שתדע שיש אלוקים. החלק הנוסף זה אנשים שאמרו ברא את העולם, אבל אינו משגיח על שפלים. אחרי שהוא ברא את העולם, הוא לא מתעסק עם מה שיש פה. חוטים, זורקים, בלונים, מה זה לא מעניין אותו זה. הוא נמצא למעלה, הוא לא מתעסק במה שנעשה פה למטה. זהו. חלק אמרו יש אלוקים, משגיח על שפלים, אבל לא יכול לשנות את הבריאה. הוא ברא את העולם, הוא ברא את השמש, השמש זוכחת זורחת במזרח, היום הנץ היה 5-6-43, הנץ הנראה 48, הכל עובד אוטומט. עובד, הוא לא יכול לעשות זריחה במערב ושקיעה במזרח, והכל עובד, יש, הוא שם את העולם, ברא אותו, לחץ פליי, ומאז העולם זורם, הוא לא יכול לשנות את העולם. אחרי שהוא ברא אותו, אין דבר כזה שינויים. זה אין בסיס לשינויים. אומר אברבנאל, כנגדם, נתן הקדוש ברוך הוא שלוש סדרות של מכות. אחד, כנגד אלה שאמרו שאין אלוקים. השלושת המכות האלה הביאו אותם למסקנה שמה? אומר הפסוק, למען תדע כי אני השם. זה החלק הראשון. אלה שאמרו שיש אלוקים, אבל אינו משגיח על שפלים, נתן להם שלוש מכות אחרות. עדש, שמה נאמר, כי אני השם בקרב הארץ. אני פה למטה, אני אראה לכם. מה זה בקרב הארץ? יהודים לא, מצרים כן. כוש לא, מצרים כן. אני אראה לכם איפה הולכים הספרדים, איפה הולכים, הכל מסודר. אז תראה שאני משגיח פה. אלה שאמרו שיש אלוקים אבל אינו יכול לשנות את הטבע, זה מעלה להם המכה שנקרא באחיו. זה החלק הזה. לכן נאמר, אין כמוני בכל הארץ. הקדוש ברוך הוא אמר, אתה תראה שאני משנה כל דבר ודבר. איפה? בוא ניקח דוגמה. ברד. אתה אומר שהקדוש ברוך הוא לא יכול לשנות. מה זה ברד? קונחייה של אש ומים. קרח ובתוך האש. קרח, אין דבר כזה בעולם.
אין דבר כזה. או שהאש ממיסה את הקרח, או שהקרח מחבא את המים. אין דבר כזה רק בשמיים. למה נקרא שמו שמיים? ששם אש ומים הולכים ביחד. אין דבר כזה בעולם, אש ומים הולכים ביחד. רק מיכאל וגבריאל, שגבריאל הוא אש ומיכאל הוא מים, הם יש עושה שלום ממרומיו. פה בארץ אין דבר כזה. והקדוש ברוך הוא שלח להם קונחיות, של אש ומים. אתה אומר, הקדוש ברוך הוא לא משנה את הטבע, בוא, הנה יש לך פחזנית. אתה יודע מה זה פחזנית? יש לך פחזנית, במקום מילוי תפוח אדמה, אתן לך פחזנית עם בקשה, מילוי אש בתוך קרחון. אסכמוסי בתוך הלהבה. נו, יש לך דבר כזה? קדוש ברוך הוא הראה, אתה רואה שאני יכול לשנות את הטבע. אמרת שאני לא יכול לעשות חושך? חיביתי את השלטר 7 ימים. הנה, חושך. אין שמש, אין שום דבר. מה, אין שמש? לא. זה לא אלסקה, אין שמש. 7 ימים אין שמש, אתה רואה שאני שליט על האור? אמרת, לא יכול לשנות. אז הקדוש ברוך הוא נתן מכות כדי להוכיח לכולם שהוא ברא את העולם, ברא את החי ואת הצומח ואת הדומם, הוא שליט בים, באוויר, ביבשה. הוא שליט על הכל. זה הקדוש ברוך הוא. זה מה שהראה לנו, ולכן החלוקה באה לדצה חדש באחיו, הראשון כדי אלה שכופרים ואמרו אין אלוקים, כי השני כדי שאמרו יש אלוקים אבל אינו משגיח על שפלים, והשלישי כנגד אלה שאמרו משגיח על שפלים אבל לא יכול לשנות את הטבע. טוב, אנחנו רוצים לדבר על שלושת הראשונים. שלושת הראשונים זה דצח, דם צפרדע הכינים. רבותיי, אני לא עכשיו אכנס לדם, כי דם דיברנו בשנים עברו, וגם צפרדע דיברנו בשנה שעברה. המכה היחידה מהשלשה הזאת שעוד לא דיברנו זה מכת כינים. מכת כינים לא דיברנו, והיא לא כתובה בשום אגדה, לא בברוך יומרו ולא בנעימות יומרו. בעזרת השם, באגדה השלישית, נטפל בכינים. אני לא הולך לגמור היום את הנושא של כינים, כי הכינים הוא נושא ארוך מאוד, מאוד מאוד, ולכן אי אפשר לגמור אותו, כי הביטוי הזה אצבע אלוקים, המילה אצבע, מופיעה פעם ראשונה בתורה כאן, בפרשת השבוע, מפיהם של החרטומים, אצבע אלוקים. רבותיי, אצבע אלוקים זו מילה קדושה. למה אני אומר לכם אצבע אלוקים זו מילה קדושה? כי בתורה מופיע עוד פעמיים בלבד המילה אצבע. אתם יודעים איפה? שהקדוש ברוך הוא נתן למשה רבינו את הלוחות בפרשת כי תישא, ויתן אל משה כחלותו לדבר איתו בהר סיני, שני לוחות העדות, אבן, כתובים. שמעתם? הלוחות כתובים באמצע אלוקים. שואל הרמה מפנו בעשרה מאמרות, כינים ולוחות, זה אצבע אלוקים? כינים ולוחות זה האצבע אלוקים? וזה חוזר על עצמו פעם נוספת, בפרשת עקב. ויתן השם אליי שתי לוחות האבנים כתובים באצבע אלוקים. שוב פעם אלו באלוקים. רבותיי, בכל התורה הקדושה, 3 פעמים המילה אצבע, 1 בכינים ו2 בלוחות. אתם מבינים שאצבע זה לא דבר פשוט. אצבע זה לא דבר פשוט. ואם אתם רוצים עכשיו לדעת למה כשהם מוציאים את ספר התורה, מה עושים? מה עושים? מצביעים. ממה? מהאצבע. זאת התורה שעושה משה. ושהאישה מתקדשת, שהאישה מתקדשת, במה היא מתקדשת? אצבע. למה לא זרת? כי זה יותר קטן, זה יותר חסכוני, לא? למה? אצבע. חשבתם פעם למה אצבע? כל בסדר, אחי, תזרום, העיקר שמוציאה אצבע. תשמח. למה מצביעים באצבע ולא בזרת? יש כאלה שבאמת עושים מסרת, אבל כתוב לעשות עם האצבע. מה זה? מה זה הסיפור של האצבע? מה מונח כאן? הכהנים שסופרים אותם, שעושים את הפייס, מה מוציאים? אצבע. למה אתה לא סופר להם את הצ'ופצ'יק, את הכובע? למה צריכים להוציא אצבע? שרפן הקדוש ברוך הוא, את מה הוא שרף אותם? במה? באצבע קטנה. רבותיי, אצבע זה סיפור. אתה אומר על מישהו שמה? הוא מסובב אותו. חשבתם פעם על האצבע? אצבע. אצבע אלוקים, תזרום. עברנו מכינים, תעבור למכה הבאה. אצבע זה לא פשוט בכלל. ובעזרת השם צריך לטפל באצבע. נטפל בה בעזרת השם בבוא העת. אני רק רוצה להיכנס למכה הזאת, המכה שאני רוצה לדבר עליה היום היא כינים. למה? כי לא דיברתי עליה פעם. אז אני רוצה, ברוך השם, קצת לדבר על כינים. הסיבה שבחרתי בה, א', כי יש לנו את זה עד היום. זה אחד.
ומזה התאשר דוקטור פישר, מציאת הדשמיה, וחוץ מזה, זו המכה היחידה מכל עשרת המכות שהיהודים סבלו ממנה. ממכת דם השאירו בני ישראל. למה? מכרו למצרים מים, מזה הם השאירו, והיהודים יודעים לעשות אקזיט. לקחו על כל בקבוק $1,000, אתה רוצה? לא תשתה דם. מכרו והיו עשירים. לכן קוראים לכסף, קוראים לו דמים. למה קוראים לו דמים? למה? כי המכה הראשונה שבני ישראל עשו כסף זה מדם, לכן קוראים לזה דמים. יפה מאוד. אז דם, יפה מאוד. רבותיי, דם היה, פרדע היה, עם ישראל לא סבל. באו בביתך, בחדר משכביך, מיטותיך, זה הכל אצל המצרים. אצל היהודים, שום צפרדע לא. המכה היחידה שהייתה גם בגושן וגם בבתים של היהודים, מכת קינים. כך כותב הרמב״ם, רבנו יונה, הרשב"ץ והריטב"א, בביאורם לפרקי אבות. כולם פה אחד. המכה הזאת הייתה אצל עם ישראל. רק לא הזיקה אותם. הייתה קינים, הם לא אכלו את הבשר כמו אצל כולם, אבל הם הזיקו. אומרת מה? שאתה הולך על הראש שלך וקינים וכל הגוף שלך קינים, ואתה דורך על קינים ואתה יושן על קינים, והולכים עליך קינים, בלילה זה לא נעים. גם אם אתה נכנס לתוך ניילון וסוגר, זה לא נעים. עם ישראל סבל במכת קינים. דבר ראשון, צריך להבין למה. למה הקדוש ברוך הוא לא הבדיל את גושן, כמו שהבדיל את גושן בשער המכות, יכול להבדיל גם את גושן כאן. למה הקינים סבלו מזה גם בני ישראל? טוב, מאיפה אתה יודע שזה היה גם אצל עם ישראל? כתוב בפורש בפסוק. ויתה אהרון את ידו במתהו, ויח את אפר הארץ, ותהי הקינה באדם ובבהמה. כל אפר הארץ היה קינים בכל ארץ מצרים. כל ארץ מצרים זה כולל גושן. כל ארץ מצרים סבלה מזה. כך כתוב בתורה. ויעשו כן אחר תומים בלעתיהם להוציא את הקינים, ולא יכולו. ותהי הקינה באדם ובבהמה. אנחנו חושבים שהם ביקשו לייצר, ויכלו להוציא, אומר החזקוני לא. הם בקשו לסלק. להוציא את הקינים, אומר החזקוני. רצו לזרוק את הקינים, שילכו מפה. ולא הצליחו. הם לא הצליחו לעשות, ולשיטה השנייה גם לא הצליחו לייצר. שום דבר, נתקעו. אומרים בעברית, נשתרני נשתרוס. לא בפנים, לא בחוץ, תקוע. זה המכה של הקינים. יפה מאוד. רבותיי, כמה קינים היו? אנחנו מכירים קינים? לא. בחזל הקדושים, תנא ואליהו רבה פרק זין. 14 סוגים של קינים היה במצרים. 14 סוגים של קינים. אתם רוצים שמות? אני יכול להקריא לכם אותם. ירקובין, ירקונים, כבזבין, כבזיזות, כנפונים, יעלה ביתים, יעלה שדות, נמלה אבי עצל, נמל אבי קינים, אחשים, קיבי, נחיקי, ביוקי, בילי, רשימה של סוגים. הבאתי לכם, מי שרוצה, יעיין פרקי דרב לזר, פרק זין, פירוט כל סוג מה עושה, תסתכלו בספר של רבי אליהו מזמיר, ערך קינים, תדע כל קינה מה עושה. בסדר גמור, נפלא. ויש אומרים 24. כאן הוא מונה 14, יש כאן אומרים 24 היה. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, פירוש הדבר, שזה לא היה קינה אחת, זה היה מלא קינים. הקינים שאנחנו מכירים היום, זה ג'וקים קטנים שהולכים על הראש, מסרק אחד וסרקל, ומסדרים את זה, זה לא פרוצדורה. אבל זה קינים. אתם יודעים מה הגודל שלהם? אומר תנא ואליהו, ילקו שמעוני. קטן שבהם בגודל ביצה. גדול שבהם בגודל ביצת אבז. קטן שבהם ביצה. מישהו שאל אותי, לארג' או מדיום? אמרתי, לא משנה הגודל. מה? ביצה! מה משנה? צריך לדעת מה היה הגודל של הביצה? מדיום, בסדר? ככה, אמצע. יופי, בראבו. בגודל של ביצה. אז מה תשאלו אותי? רש"י כותב שהם לא יכלו להוציא. למה? כי זה פחות מסורה. ואיך אתה אומר את זה בגודל של ביצה? אומר נכון, זה בהתחלה בא בגודל של פחות מסעורה. הקדוש ברוך הוא נתן להם צמיחה טורבו, שהם התנפחו והגיעו לדרגה של ביצה. יש אומרים ביצה. ראיתי בספר תנא ואליהו רבה, בהוצאת עוז והדר, יש שם פירוש זכור לאברהם. הוא כותב שלכן נוהגים לאכול ביצה בליל הסדר. דבר חדש. עד עכשיו יצאתי ביצה, זכר לקורבן חגיגה, ביצה, סימן לאבלות, הרבה דברים יש לך. חדש הוא אומר. ביצה, זכר למכת קינים שהייתה בגודל של ביצה, ורצוי לשים גם ביצת אבז על השולחן.
כך כותב הספר זכור לאברהם, מופיע בעוז והדר, הוצאה של תנא דאליהו רבה. טוב, נפלא ביותר. באה חידה, רבי דוד אזולאי, בספר שנקרא זרוע ימין, על הגדה של פסח, ואומר, פעם אחת כתוב קינם בלי יוד, פעם אחת כתוב קינים עם יוד. אומר, מה זה? קינם וקינים. אומר, מה? ללמדך שכל מצרי קיבל 10 קבין של קינים. כל מצרי היה עליו ממוקד 10 קבין. אתם יודעים כמה זה 10 קבין? בדקתי. 14 קילו 400. 14 קילו 400 קינים. זאת אומרת, כל מין קילו. מכל מין 14 מינים, הוא קיבל מארז קילו של קינים מכל סוג. טוב, נפלא ביותר. עד כאן הדברים. רבותיי, בא בעל הטורים ואומר, שמה תחשוב, אולי מי שקיבל קינים ברח ליאור, מי הוא ברח ליאור, יכל להינצל. איך הוא יכל להינצל? אומר, פשוט מאוד. כי היאור היה מים. אם היאור היה מים, אז זה לא אפר. תיכנס עם הקינים בתוך היאור, תשב בתוכו, והקינים לא יעזור. אומר בעל הטורים, זה לא יעזור, מביא ראיה מספר יוינו, ששם כתוב אותו דבר, הוא מביא שם 3 מקומות, הוא אומר, גם מי שברח ליאור קיבל קינים. אי אפשר לברוח מהקינים, גם למי שברח לתוך היאור. כך כותב בעל הטורים במקום. רבותיי, שואלים חז"ל, ולמה נענשו המצרים בקינים? אמרת, כל מידה, זה מידה כנגד מידה. מה המידה כנגד מידה שהייתה כאן, שהמצרים נעצרו בקינים? אומרים חז"ל, לפי ששמו את ישראל מכבדי דרכים ושווקים ובתים, אמרו להם לנקות רחובות, וכיוון שהם הכריחו את ישראל לכבד את עפר ארצם, לפי כך עפר הקדוש ברוך הוא את ארצם, את עפר הארץ לקינים. כך מופיע במדרש רבה ובתנא דאליהו זוטא. מוסיף התנא דאליהו זוטא שהמצרים הכריחו את הגברים לנקות בתי נשים ואת הנשים לנקות בתי גברים, להשפיל אותם. לוקחים את הגבר לנקות הבית של האישה ואת האישה את הבית של הגבר. פשוט השפלה, לכן השפיל אותם במכה הזאת. לפי דבר נוסף אומרים חז"ל, לפי שהמצרים ויציירו את ישראל באפר האדמה, כמו שכתוב, והם הראו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. על כן נגזר על אפר ארצם להיות קינים. כך מביא מדרש הגדול והברבנל. אומר השח, ארץ שלא נעבדה, אם יש לך קרקע בתולה שאף אחד לא נגע בה, אדמה שמששת ימי בראשית עומדת ככה, אף אחד לא נגע, היא לא קיבלה קינים. רק אפר שטלטלו אותו, דיינו שכבר נגעו בו, הפכו אותו וטיפלו בו, אז הוא אומר, היא קיבלה קינים. אומר, על פי זה, כותב השח, דבר נפלא. על פי זה אתה מבין, אומר השח, למה יעקב אבינו ביקש שלא יקברו אותו במצרים? למה הוא ביקש שלא יקברו אותו במצרים? כיוון שכל האפר שלה יהיה קינים. אם אתה אומר שהאפר שלה יהיה קינים, מכאן אתה לומד עוד דבר. מה אתה לומד? שגם בארץ גושן היה קינים. מאיפה אתה יודע שבארץ גושן היה קינים? כי אם בגושן לא היה קינים, היה אפשר למכור את יעקב אבינו לקבור אותו איפה? בגושן. אם אתה אומר, אל תקבור אותי במצרים, סימן שמה? שגם בגושן היה קינים. אומר הספר, שחל התורה, כשאתה חופר קבר, אתה חופר. אז אמנם הקירות מסביב נשארים קרקע בתולה, אתה לא חופר אותם. אבל האפר שאתה מוציא, אחרי זה מכסים אותך באותו אפר. אז האפר הזה יהפוך לקינים. אמר יעקב אבינו, אני לא רוצה שתקברו אותי, כי אפר שנגעת בו הפך להיות קינים. עד כאן הדברים שכותב השח על התורה. רבותיי, בא מדרש לקח טוב ואומר דבר נפלא, ולפי שמנעו המצרים מישראל ללכת למחצאות, ומתוך כך התמלאו בגדיהם בקינים, והיו הקינים מצערים אותם. לפי כך לקחו המצרים בקינים, והיו מצערים אותם. אומר הכלי יקר, שהעובדים בעבודה קשה מתמלאים בדרך כלל בקינים, הבאים מן הזיעה, נוצרת מתוך התעמלות והתחממות הגוף. ומכיוון שהמצרים העבידו את ישראל בשדה, דהיינו באפר הארץ, נמצא שעל ידי אפר הארץ הגיע עליהם הזיעה והקינים, על כן הנשו המצרים, שדווקא אפר הארץ הוא שהביא עליהם את הניסים, הביא עליהם את הקינים. בא ילקוט שמעוני, רמז קופי ב' ואומר, אומר הקדוש ברוך הוא, יבוא דבר שנברא מאפר, קינים שנוצרים מאפר, ויתנקם ממי שרצו לאבד אומה שנמשלה לאפר, שנאמר, ושמתי את זרעך כאפר הארץ. אתם רציתם לאבד את עם ישראל שנמשלו לאפר, לכן יביא לכם קינים שנבראו מאפר. עד כאן הדברים שיש לנו בדברי רבותינו. בא ספר ליקוטי רצבה, רש"י צדיק בית א', הוא רבי יצחק בן אברהם, מבעלי התוספות. הוא אומר תירוץ מאוד יפה, אבל לפני שנאמר את התירוץ שלו, אני רוצה להסביר את השאלה שלו עם משל של הרב שמחה פלם.
באה רצבה ושואלת שאלה, למה הקדוש ברוך הוא נתן קודם דם, אחרי זה צפרדיה ואחרי זה קינים? אם בקינים החרטומים אמרו אצבע אלוקים, אמרו אצבע, תיתן ישר קינים, תן קינים, בבקשה קינים, תתחילו לגרד, הם ינסו להוציא, לא הולך, נגידו אצבע אלוקים, למה אתה נותן קודם דם, אחרי זה צפרדיה ואחרי זה קינים? תן ישר קינים על ההתחלה. הרב שמחה פלם מביא על זה משל מאוד יפה. אומר דבר יפה, מופיע בספר דורש טוב. אומר משל מאוד יפה. אומר משל, לאדם שגר בכפר, גר בכפר, כפר של פעם, בפוילין, גר בכפר, בכפר גרים 40 אנשים, כולם פלחים, עובדי אדמה, מגדלים פרות, עיזים, תרנגולים, וחקלאות. יש להם הבנה בציורים. זאת אומרת, מראים ציור של פרה, יגידו לך אם זה פרה כזאת או פרה כזאת. מה הם מבינים? אבל היה שם בכפר אחד שהיה לו יד טובה, ידע לצייר, תפס מכחול, התחיל לצייר, חבל על הזמן. ציורים, הוא צייר פרה, כולם ניגשו לחלוב. כזה ציור אותנטי, פשוט היה אומן, רב אומן, יפה מאוד. הוא שם תמונה שהוא צייר, ושאל בן אדם, מה אתה אומר על התמונה הזו? חבל על הזמן. כמה אתה קונה אותה? ותשמע, אומר, אני מגדל תרנגולים, נותן לך זה 3 ביצים. 3 ביצים, אתה יכול לעשות חביתה, תן את התמונה, אני אשים אותה. מה? 3 ביצים? אומר, כן, נתן לך זה. למה? מה הוא מבין? אצלו 3 ביצים, תשלום מקסימלי על תמונה. מה יש שם? מה, אני יכול לעשות עם זה משהו? מה, זה נותן אוכל? ביצה זה אוכל. נו, יפה מאוד. אמר הבן אדם, אין פה הבנה לאף אחד. בוא ניסע לעיר הגדולה. ניסע לעיר הגדולה. נסו לעיר הגדולה. בעיר הגדולה, גם כן לא מומחים גדולים, אבל אנשים יותר מטורטים. אני בא לשם, לעיר הגדולה, שם את התמונות שלו בכיכר העיר, עובר אחד, מסתכל, אומר, וואו, איזה תמונה, חבל על הזמן. תגיד, כמה זה עולה? אומר, תנחש. 20,000 שקל, אומר, בדיוק. בדיוק. הוא לא ידע כמה לבקש. הראשון שאמר 20, אמר, סגור, אומר, תן. אז היה מותר עוד מזומן. לקח 20, שם בכיס, נתן לו את התמונה. יופי, אמרתי, שמע, אם בעיר משלמים 20, בוא ניסע לפריז, שם מרכז הציירים, שם הלובר. ניסע ללובר, נשים שם, בוא נראה, יפה מאוד. לקח את התיק, הפליג לפריז, הגיע לכיכר מלכי הלובר, שם שם, שם את התמונות, עוברים אנשים, וואלה, נולד ון גוך חדש, הנה פיקאסו, וואה, איזה תמונות. בא אחד, אומר, תגיד, כמה זה עולה? אומר, אני לא מגלה, תגיד אתה. 200,000 יורו, אומר, בדיוק. בדיוק. פעם ראשונה שהוא שומע 200,000 יורו. 200,000 יורו! אומר, בדיוק, להראות לך או אתה אוכל את זה פה? 200,000 יורו. אומר, בבקשה, תעביר בבית, עביר לו צ'ק, עובר לחשבון, 200,000 יורו. אומר הרב פלם, לעשות מכות של משה רבינו בדנמרק, אין שום עניין. מקסימו יעשה פטנט, יגיד לו, 3 ביצים. למה? הם לא מבינים במכות. מה מבינים במכות? כל 3 ביצים. גם הוא ייקח את זה למקום שקצת מבינים. ללכת למצרים, שעשרה קבין של כישופים ירדו לעולם. 9 נטלה מצרים, לעשות שם את המופתים. ושיבוא החרטומים הכי גדולים, ויגידו שם אצבע אלוקים, זה נקרא. זה נקרא ששם אתה שם את זה במצרים, מרכז הכישופים של העולם. ושם אומרים אצבע אלוקים, אין דבר יותר גדול מזה. עד כאן תשובתו של הרב שמחה פלם. רבותיי, אני הולך לחידושי הרצבה. אומר דבר נפלא. אומר חידושי הרצבה, תראה. יש גמרא במסכת גיטין. מספר את הגמרא שטיטוס החריב את בית המקדש. אחרי שהוא החריב את בית המקדש, הוא הפליג בספינה חזרה לרומא. נסע חזרה לרומא, באמצע הים, הספינה עמדה להישבר, היה שערה, וזה גלים, הספינה הולכת ליפול, אז עוד לא היה חוטים שמפילים לך ספינות. אז היה גלים, בקיצור, הגלים, אימו על הספינה להישבר. עומד למעלה טיטוס על הסיפון, אומר, ריבונו של עולם, מה, אתה גיבור במים, אין חולק עליך. דור אנוש במים, דור המבול במים, פרו במים, מה, אני יכול להתחיל איתך במים? אין כמוך במים, נגמר. אומר, בוא ליבשה. זה המגרש הביתי שלי, בוא ליבשה, נראה שמה. בא ליבשה, אמר לו, קודם, אין בעיה. ביבשה, מה חשבת? שאני אביא לך אריות, דובים. יש לי יתוש, אתה יודע מה זה יתוש?
יתוש אחד, ייכנס בתוך המוח שלך מהאף. אתה תעשה ככה בטבק, ייכנס לך בפנים. היתוש עד המוח. נכנס לתוך המוח, התחיל לעשות בזזזז כל הזמן, קדח לו, הביא פטישים, רק הפטישים. אחרי שהוא מת, אומרת לגמרי, פתחו לו את הראש, גילו שם היתוש בגודל של ציפור. ציפור, זה מצאו לו בראש. כך אומרת הגמרא. אומר הרצבה, הקדוש ברוך הוא שלח קודם כל מכת דם, זה במים. שלח מכת צפרדיה, זה במים. אומר פרעה, במים? בטח במים, במים זה הכי חזק. הוא תמיד במים חזק. בוא נראה ביבשה, אמר אין שום בעיות. הביא הקדוש ברוך הוא מכת כינים, אמרת היבשה, נביא לך כינים, לא יתוש, יתוש זה כבר בשימוש בשל טיטוס. אתה תקבל כינים, כך כותב הרצבה. לכן נתן הקדוש ברוך הוא שתי מכות במים, כדי שיגיד במים זה לא חוכמה, אחרי זה יבוא מכת כינים, כך כותב חידושי הרצבה. טוב, רבותיי, אני רוצה רק להיכנס לתוך מכת כינים, בעזרת השם בסייעתא דשמיא. רש"י הקדוש, כותב שהחרטומים ניסו לעשות כינים ולא הצליחו, כותב רש"י, להוציא את הכינים, לברותם ממקום אחר. היסוד של רש"י, אומר רש"י, שאין השד שולט על בריאה פחותה מסעורה. הסוגיה הזאת זו גמרא במסכת סנהדרין דף ס"ז עמוד ב', שם הגמרא דנה בשתי דעות מה חרטומים יכולים לעשות בכישוף. רבי אליעזר אומר, השד יכול לברור רק בריאות גדולות. בריאות קטנות, כמו כינים, הוא לא יכול לעשות, זה פחות מסעורה. אבל גדולות, עכבר, חתול, זה הוא יכול לעשות, זה גדולות. קטנות לא. רב פאפה אומר לא, השד לא יכול לברור כלום. אין דבר כזה, הוא לא מסוגל, רק הקדוש ברוך הוא יכול לברור. אלא מה? הוא יכול לבצע העברה. יכול לקחת אריה מפה, להביא אותו לפה, ג'ירפה להביא אותה, להעביר אותה ממקום, לברור ודאי הוא לא יכול. אם ככה, החרטומים גם לא יכלו לברור וגם לא יכלו להעביר. שום דבר לא יכול, הכל היה תקוע. למה? א' זה היה קטן, הקדוש ברוך הוא גם לא נתן להם לעשות את זה. רבותיי, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה, שהחרטומים לא יכלו להביא כינים? הקדוש ברוך הוא רצה להביא, כמו שאמרנו בהתחלה, הוא רצה לאלה שאמרו אין אלוקים, שהם יוכיחו מה? שהם יוכיחו שיש אלוקים. ברגע שהחרטומים אמרו אצבע אלוקים, באותו רגע שאמרו אצבע אלוקים, הם לא ניסו לעשות עוד פעם ערוב ושכין ודבר, גמרו עם זה, אין יותר. כותב החידה אצבע, ראשי תיבות, אין צריך עוד בדיקות. כך כותב החידה, אצבע, ראשי תיבות, אין צריך עוד בדיקות. כך הוא כותב, יפה מאוד. אחרי שהם ראו שבכינים לא הולך, הוא אמר, זהו, ניסינו, לא מנסים לעשות הרוב, לא דבר, לא שכין, גמרנו עם זה. לכן אמרו, אצבע ולא יד, כי אצבע, ראשי תיבות, של אין צריך בדיקה עוד. נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה לעמוד על הנקודה הזאת, הכינים שניסו לעשות ולא הצליחו. בדעת זקנים מבעלי התוספות, ואותו דבר חזקוני, מביאים מדרש. כתוב בחז"ל שהכינים היו על הארץ. מה הגובה שלהם? מביאים חז"ל שתי דעות. אחד אומר אמה, ואחד אומר שתי אמות. אמה זה 60 סנטימטר. אחד, 50 סנטימטר. אחד אומר שתי אמות, מטר. אתם יודעים מה זה מטר? עד פה מגיע לך כינים. אתה לא יכול לזוז, אתה דורך על כינים. בעצם אתה שוחה באוויר. הולך באוויר, חוץ מזה שיש לך על הראש ועל הגוף, אתה גם לא יכול ללכת. כי הכל היה באוויר, אתה בעצם צף באוויר כל הזמן, הולך כל הזמן באוויר. כך היה המצב של הכינים. אומר הדס כלים בעלי התוספות, אתה יודע למה עשה את זה הקדוש ברוך הוא ככה? בגלל סיבה פשוטה. אי אפשר לעשות כישוף אם אתה לא נוגע בקרקע. כישוף לא עובד, רק אם הוא נוגע ברצפה. אם המחשף לא עומד על הרצפה, אי אפשר לעשות כישוף. כך כותב דס כלים וחזקוני. יפה מאוד. רבותיי, אם ככה אומר החזקוני והדס כלים, תבין דבר נפלא. מה הראיה שהוא מביא? עיין מסיפורו של רבי שמעון משטח. מה הסיפור של רבי שמעון משטח? נגיד את הסיפור שלו. רק לפני שנמשיך נאמר תשובה שמביאים רבותינו. מה אומרים? אתה יודע, בזה שהיה כינים גם על הרצפה, לכן זה גם היה גם בארץ גושן. וזאת למה? מסיבה פשוטה. בוא נראה מה כותב לנו החזקוני והדס כלים בעלי התוספות. ישנה גמרא, הגמרא נמצאת בירושלמי, מובאת ברש"י מסכת סנהדרין, דף מ"ד עמוד ב', על פני כל העמוד. כל העמוד מדבר על זה. בוא נקרא את הסיפור בשפה שלנו, לא ברש"י.
מספר רש"י הקדוש בשם ירושלמי, יום אחד מתו בעיר אחת, מי מת? הרב של העיר והמוחס של העיר. הרב של העיר, זה שפסק הלכות, היה אחראי על העירובין ועל המקבועס ועל השחיטה, אדם בעל שיעור קומה, שכל העיר חווה לו את חיים הרוחניים. וחוץ מזה, מת המוחס. מוחס זה זה שגובה מיסים, גובה מיסים, מטיל כנסות, והגובה מטעם המשל. יפה מאוד. טוב, בקיצור, התאספו להלוויה של הרב. הלווייתו של הרב תצא בשעה זאת וזאת מרחבת בית הכנסת. בכל בית ישראל, ליבקו את הצריפו אשר תור אף השם. יופי, יש לוויה. מצד שני, יש הלוויה של המוחס. זה לא עבר עם רמקולים, זה עבר בטוויטר. זה המוחס, יש לו טוויטר, אז זה עבר שם, ביוטיוב. יופי. כמה באו? להלוויה של המוחס. באו 10 אנשים. מה, שתי הבנים שלו, שתי מחותנים שלו, שכנים, והחברים שלו ממס הכנסה, חוליה 507. זהו, זה מה שבאו. זה מה שהשתתפו שם 20 איש, נגמר הסיפור. וקיצור, בהלוויה של הרב, עשרות אלפים, והרבנים מתחילים להספיד, פתאום אזעקת צבע אדום. צבע אדום, מתקפה של מחבלים, כולם ברחו, כולם ברחו. זה לא היה מעזה, זה שמה, מהחזקים, כולם ברחו. התחבאו עד שהייתה אזעקת הרגעה, כולם חזרו. חזרו, אומרת הגמרא, התחלפו להם המיטות. מה? את המיטה של המוחס לקחו להלוויה של הרב, ואת הרב לקחו להלוויה של המוחס. היה שם תלמיד אחד, התלמיד של הרב, צעק גוואלד, אומר, מה עשיתם? זה התארון של הרב, תקפתם אותו! זה המיטה של המוחס! מוחס, רב, רב, מוחס, אמרו לו, אדוני, לך תירגע, קח וליום, תירגע, אדוני. זה בסדר, זה הרב וזה המוחס, אבל לא! זה המוחס, זה הרב, לא, זה הרב וזה המוחס. לא עזר לו שום דבר. אמרו להם, עוד פעם צועק, נחביץ לך. זהו, עזבו את המקום. הלך משם. הלך וליווה עם המוחס ביחד. הוא לא עזב את הרב. מה הלוויה? 10 דקות לוויה, מגיעים לבית העלמין, מכניסים בפנים, יושב בסתר עליון, אנא בכוח, סוגרים, נגמר הסיפור. הרב, התלמיד נשאר שם, בוכה בדמעות שלי, שאומר, הרב שלי, כל התורה כולו בעל פה, כל התורה כולו, הוא הולך להיקבר בחלקת המוחסים? לא יכול להיות! לא יכול להיות דבר כזה. לעומת זה, המוחס, עדיין מספידים אותו. איי, כמה תורה למד! איי, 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 לא, פה זה פומה מגירסה! אוי, זה פומה, איזה גירסה, מה? מה הגירסה? עושה, שומע קומפלימנטים, אפילו לא יודע לתרגם אותם, לשפת המעשה. מספידים אותו, עד 17:00, ואחרי זה מובילים אותו רגלית, מהבית הכנסת עד הבית כברות, עושים לו הקפות, כמו מקובל, בקיצור, ובסוף מכניסים אותו. התלמיד נשבר לחתיכות. ריבונו של עולם, עולם הפוך ראיתי. עולם הפוך. הוא נשאר ליד הקבר של הרב שלו ובכה בדמעות שליש. בא אליו הרב שלו בחלום, אמר לו, תלמידי, לך הביתה, הכל בסדר. אמר לו, מה הכל בסדר? רבי, אתה פה בחלקת מוחסים? בלי לוויה. אמר לו, כן. אני עשיתי עבירה אחת, והקדוש ברוך הוא הניש אותי פה. הוא עשה מצווה אחת, והקדוש ברוך הוא שילם לו פה. אמר לו, רבי, איזה עבירה עשית? אמר לו, פעם אחת שמעתי בגנות תלמיד חכם ולא מחיתי. ביזו את התלמיד חכם ולא מחיתי. אז עכשיו ביזו אותי. מידה כנגד מידה, קברו אותי בביזיון 20 אנשים, ובזה התכפר האבון הזה. ומה עם המוחס? הוא שאל אותו. הוא אומר, עשה מצווה אחת, שילמו לו פה. איזה מצווה הוא עשה? הוא אומר, פעם אחת עשו מסיבת קבלת פנים למס הכנסה שלו, כי הם העמיקו את הגבייה, הם יודעים להעמיק את הגבייה, מ10 מיליארד ל-15 מיליארד. אז עשו להם מסיבה, יפה מאוד, עשו מסיבה, הזמינו את שר האוצר, סגן שר האוצר, ממונה על התקציבים, ממונה על ההכנסות, נציב מס הכנסה, נציב, כל הנציבים, נציב של המשטרה, כל הנציבים היו. בסייעתא דשמיא הביאו את כולם, וכמובן את 300 העובדים של חוליה 507, כולם באו לשם, חגיגה גדולה. החגיגה הייתה אמורה להתחיל ב5:00, והסוף הודיע שר האוצר שיש לו ישיבה ביטחונית חשובה, הוא לא יכול להגיע. אמר הסגן, אם הוא לא מגיע, למה שאני אגיע? אמר הממונה על הכנסות, אם הוא לא מגיע, גם אני לא מגיע. אז פירקו את זה. נשאר 300 מנות. מה עושים 300 מנות? 300 מנות באולם בומבוניירה. אני לא רוצה לעשות פרסומת, אבל בומבוניירה. זה מס הכנסה, זה על חשבוננו, אתם יכולים לעשות גדול. יפה מאוד. בקיצור,
צלצל הבחור הזה, מהמוחס הזה, צלצל וסתיו שלי, אמר, הלו, יש לך עניים, אולי שלח לי שתי אוטובוסים עליי. הביאו שתי אוטובוסים. הלו, תל אביב, יש לך בסתיו שלי. מה? שלח לי. ירושלים, צלח, ברוך השם, מילה 300 מנות, העניים אכלו, ברוך השם, לשון בחרדל, עם פרגיות, וכל טוב סלה, אתם לא עושים סובס את הלשון. הכל היה, ברוך השם, על הצד הטוב ביותר. נו, אז צריכים לשלם לו. מה שילם לו? נתן לו מתנה. מה, לוויה גדולה, 10,000 איש, קיבל כבוד גדול על מה שנתן חיבת העניים. זה הכל. שואל אותו התלמיד, ומה עכשיו? נגמר הכבוד, מה עושים איתו עכשיו? מה עושים עם המוחס הזה עכשיו? אמר לו, המוחס הזה בגיהנום, וציר של פתח גיהנום סובב לו באוזנו. אתה יודע מה? הוא תלוי על שוארמה כזה, הוא מסתובב. הוא עושה כל הזמן סיבובים. יופי, אז הוא נרגע, עכשיו הוא הבין שנשתרים דרכי הבורא. קודם כל הוא רצה לפרוע את העבירה כאן בעולם הזה, שלא יענש למעלה. הוא נתן לו את השכר פה, כל מובן. שואל התלמיד, שואל את הרבא שלו, רבא, עד מתי הוא ימשיך להסתובב ככה? עד מתי? אמר לו, עד שיבוא רבי שמעון בן שטח. אמר לו, מה? רבי שמעון בן שטח הולך להסתובב בציר של הגיהנום? אומר לו, כן. אומר לו, מה? אומר לו, כן, מה שאתה שומע. אומר לו, למה? אומר, פשוט מאוד. כי רבי שמעון בן שטח באשקלון יש 80 מכשפות שמחשפות אנשים. והתורה אמרה, מכשפה לא תחיה. והוא משאיר אותם בחיים. הוא ידו תקיפה, הוא יכול ללכת ולטפל במחשבות האלה, למה הוא לא הורג אותם. רץ התלמיד רבי שמעון משטח, סיפר לו את כל הסיפור, אמר רבי שמעון משטח, אני הולך לטפל במחשבות. הוא בירא ערב הם יושבות, כל השמונים גרים בקומונה אחת, ומחשפים את כל העולם. הוא לקח 80 תלמידים, כך מספר את הגמרא הירושלמי, 80 תלמידים ביום גשם, בחוץ ירד גשם, הלביש את כולם בבגדי מעילים, ואמר לכל אחד לקחת קד ובתוכו ג'לביה. בתוך הקד ג'לביה. ואמר, אני עכשיו נכנס בפנים, לבית של המכשפות, כולכם תלבישו את הג'לביות. כולכם, ביחד תלבישו את הג'לביות. ברגע שנותן לכם אות להיכנס, כולכם נכנסים. כל אחד מחזיק מכשפה, מרים אותה לגובה. מרים אותה לגובה. זה הכל. נכנס רבי שמעון משטח לבית של המכשפות, אמרו לו, כן, כבוד הרב, מה רוצה? אומר, אני רוצה להראות לכם כישוף. כישוף, אתה יודע לחשב? הוא אומר, כן, מה אתה יודע לעשות? אני בבת אחת עכשיו, תגידו, אני מביא לכם 80 בחורים, בגשם השוטף הזה, אני רק עושה, טק, באים 80 בחורים יבשים, בלי גשם. אבל אם אתה מביא את זה, אתה מחשב מספר אחד. בוא נראה. עשה סימן, כל ה-80 באו, לבושים לבן, בלי שום טיפה, וכל אחד תפס מחשפה והרים אותה באוויר. ברגע שהוא הרים אותם באוויר, אומר הירושלמי, אז לא היה להם ערקה על הרצפה, אם לא היה להם ערקה ברצפה, אז הם לא יכלו לעשות קישור. תפס אותם רבי שמעון משטח, וקיים מה שכתוב בתורה, מכשפה לא תחיה. אם המוחס מסתובב עדיין או לא, אין לי מושג. הוא אמר השיבו, אין לי מושג מה קורה עם המוחס. בכל אופן, אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו. טוב, אם ככה רבותיי, נחזור לחזרה לדעת כלים בעלי התוספות. אומר דעת כלים בעלי התוספות וגם החזקוני. עכשיו תבין טוב מאוד שמה... שהכינים הקודש ברוך הוא עשה שילכו על הארץ. אם ילכו על הארץ אי אפשר לדרוך על הרצפה. אם אי אפשר לדרוך על הרצפה, אי אפשר לעשות קישוף. אי אפשר לעשות קישוף, אי אפשר לעשות את הכינים. אם ככה תוכל להבין טוב מאוד, למה הקודש ברוך הוא עשה את אותו דבר גם בגושן. למה? כי אם בגושן היה אפר, כל המחשפים היו הולכים לעשות בגושן. היו הולכים לעשות בגושן, היו מחשפים שמה. אמר הקדוש ברוך הוא, עדיף שהכל יהיה תקינים, גם היהודים יסבלו, רק שהם יכריזו אצבע אלוקים. אם אלה הדברים, אומר הפרקי דרב לזר פרק י"ט, ויש לנו תירוץ נוסף. באותו רגע שהכינים הם לא יכלו לעשות, הם הפסיקו. אמר, כמו שכותב החידה, אין צורך בבדיקה עוד. זהו, נגמר. אז הם לא עשו יותר, לא ערוב ולא שום דבר, למרות שהרוב יכלו להביא עריות, הם לא עשו, גמור, אנחנו גמרנו עם זה. כותב הפרקי דרב לזר פרק י"ט, דע לך, שמאז יותר כבר לא העבידו את עם ישראל בלבנים. כל הבנייה של פתאום ורעמסס, הכל נגמר. למה? מסיבה פשוטה מאוד. ממה אתה עושה לבנים? ממה עושים לבנים? ראית פעם מה עושים בלוקים? לוקחים אפר, לוקחים מלט, לוקחים חצץ, מערבבים אותם, עושים תבנית, וזה נעשה. באותו רגע שהאפר הפך להיות קינים, יותר לא היה בלוקים. אם לא היה בלוקים, אי אפשר לעבוד. אז הפסיקו להעביד אותם בעבודת בניין, פסקה עבודה.
לכן הוא אומר, גם בגושן לא היה אפר. כי אם היה בגושן אפר נורמטיבי, היו שולחים אותם להביא משם אפר ושם לייצר בלוקים. אמר הקדוש ברוך הוא, אין יותר ייצור בלוקים, אין יותר אפר, כולם קינים שבוע, ואין יותר עבודה. זאת אומרת שהקינים שחרר אותם מעבודה. רבותיי, עד כאן הדברים שיש לנו בנושא הזה. ראיתי בספר אחד שכותב שמה שאמרו החרטומים אצבע אלוקים, הוא אומר זה היה בראש השנה. בראש השנה החרטומים הם אלה שהכריזו, כך הוא כותב. בראש השנה, אני לא יודע מה המקור שלו, אבל כך הוא כותב, הם אלה שהכריזו את הדבר הזה. יש אלוקים, אצבע אלוקים, עד כאן הדברים. אם ככה בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את הנושא הזה, בואו ניכנס לתוך סוגיה אחת, עד כמה שידנו משגת בזמן הקצר הזה, להסביר עוד נקודה אחת במכת קינים. רבותיי, כדי להבין מה מונח כאן, בואו נראה איזשהו דבר נפלא שנמצא בדברי רבותינו. רבי שולם שבדרון, בספר שלו שנקרא לב שלום, שואל שאלה מאוד יפה. למה פרו לא ביקש שהקינים ילכו? הקינים היו שבוע, הוא לא אמר כמו אצל פרש מכת צפרדיה. מה כתוב מכת צפרדיה? מכת צפרדיה, הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא. אמר משה רבינו, בבקשה, מה? תתפלל היום שיסורו למחר. אבל הוא ביקש ממנו שילכו הצפרדים. למה הוא ביקש? הוא חשב שמשה רבינו יודע את הזמן של המערכת, אמר, הכל יהיה מחר. יפה מאוד. בא רב שולם שבדרון, הוא אומר, אני לא מבין, למה הוא לא ביקש? אומר רב שולם שבדרון, פרו ראה שהוא הבטיח למשה ואהרון, שאחרי מכת צפרדיה הוא ישחרר, הוא לא שחרר, והמכה אכלה הלכה, הכל בסדר גמור. אם ככה הוא אמר, אף אם ככה אני רואה שהמכה פסקה, גם בלי שעשיתי כלום. אז הוא אומר, אם ככה אומר, אני אבטר חשב פרו, מפיק להבטיח ולא צריכים לקיים. אומר רב שולם שבדרון אחרי מכת צפרדיה, שפרו הבטיח ולא קיים, הביא עליו הקדוש ברוך הוא מכת קינים, והביא הקדוש ברוך הוא את המכה בצורה הזאת, כדי שפרו בכלל לא יבקש לסלק אותם. למה? יוכיח לו הקדוש ברוך הוא שגם המכות יהיה כאלה שהוא לא יוכל להבטיח ולא לקיים. הוא לא יבוא לבקש תסלק ובסוף לא יקיים. אלא מה? הוא לא יבקש. אז אומר מה יש לנו? יש לנו כאן מכה כפולה. מה המכה הכפולה? אומר רב שולם שבדרון, בכל מכה היה עונש כפול למצרים. שמה? הם נהנשו וגם והיהודים לא נהנשו. אז א' כל כאב להם שנהנשו וכאב להם כפליים שהיהודים לא נהנשו. כאן פרו שלח לראות מה קורה אצל היהודים. מה אמרו לו? גם אצל היהודים יש מכה כזאת. אם גם אצל היהודים יש מכה כזאת, אמר אם ככה, עדיף שאני אסבול ולא אלך לבקש. למה? כי הטוב לבן אדם, אם היה כותב שם, אומר יש בני אדם, אם צריכים לפסול בהמה, בהמה שנשחטה, ויש בה פסול, אז לא נורג, לכלב תשליחון אותו. אבל אם הרב אומר לו, במקום כמה עולה בהמה, 2,000 שקל, אומר לה בהמה פסולה, לוקח שורתה לכלבים. אבל אם הרב אומר לו, תשלם 2,000 שקל, להוא על הנזק שעשית, הוא לא מסוגל לעמוד. למה? זה שהכסף שלו ילך לפח, זה בסדר גמור. זה שהכסף שלו ילך למישהו אחר, זה לא. אומר רב שולם שבדרון, במכת דם ומכת צפרדיה, מה היה? היה מכה כפולה לפרוי. מה המכה כפולה? גם הם קיבלו, ועם ישראל לא קיבלו. מה כאן במכה הזאת? במכה הזאת ראה שגם עם ישראל מקבל. אמר, אם גם עם ישראל מקבל, אז טוב לו. אבל למעשה, מה רצה להוכיח לו? הוא רצה להוכיח לו שהוא גם לא שליט לבקש. הקדוש ברוך הוא זה ששליט אם תבקש או לא. גם זה שאתה מבקש שהמכה תלך, גם זה נמצא בידיים של הקדוש ברוך הוא. כך כותב הספר, דברי רב שולם שבדרון בספר שלו. עם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת שכתובה בחתם סופר, ומזה נגיע לאיזשהו הסבר מאוד יפה. רבותיי, אמרתי, אנחנו נדבר בעזרת השם על אצבע. צריך לדעת שהמילה אצבע, אלוקים, כוללת 5 שמות של הקדוש ברוך הוא. 5 שמות, או 4 שמות. 4 שמות של הקדוש ברוך הוא. למה? המילה אצבע כתובה מאלף וצדיק בהתחלה. כמה זה אלף וצדיק? 91. מה זה 91? זה חיבור של הוויה ביחד עם אדנות. אמן, זה 91. סוכה, זה 91. השילוב של הוויה ואדנות זה שילוב של דין ורחמים ביחד. זה השילוב של שניהם. יפה מאוד. אחרי זה יש לך... יש לך עין בית. מה זה עין בית? זה שם עין בית. אז יש לך הוויה, ועדנות, ועין בית, ואלוקים. כמה שמות יש לך פה?
יש לך ארבע שמות. ארבע שמות. יש לך אצבע, א' צדיק א' זה הוויה ועדנות, אחרי זה עין ב' גימטריה של חסד, זה השם שנקרא עין ב', ועוד מה יש לך אלוקים? אז הוא אומר, הכל נמצא בתוך השם הזה שנקרא אצבע אלוקים. עד כאן הדברים שמביאים המפרשים. בא הספר גידולי יהודה, ושואל אותם, מה פתאום החרטומים הלכו להגיד לו אצבע אלוקים? הם מודים שיש אלוקים? שיגיד לו אצבע משה! למה הוא לא אומר אצבע משה? תגיד שמשה הוא חרטום גדול. למה אתה הולך ומודיע שיש אלוקים? שואל הספר גדולי יהודה, בזה אתה מוכיח, גמרת את הקריירה, יש אלוקים, אתה כופר בעיקר מההתחלה ועד הסוף, מה קרה עכשיו? אומר הספר גדולי יהודה, הוא פחד פשוט מאוד, אמר, מה יקרה? אם אני אגיד לפרוי, שמשה רבינו מחשף יותר גדול, כבר ראיתי שברגע שיוסף בא ופתר לו חלום, מה הוא עשה איתו? מינה אותו להיות משנה למלך, אם אני אגיד לו שמשה הצליח לעשות, אז מה? הוא ימנה את משה רבינו לראש המחשפים, אז אני הולך הביתה. עדיף להגיד לו אצבע אלוקים, ושם בטוח את אלוקים הוא לא ימנה. לכן, למה? כי הוא אומר שהוא אלוהים. אז אם הוא אומר שהוא אלוהים, אז הוא לא ימנה מישהו אחר. עדיף להגיד אצבע אלוקים, רק לא להגיד אצבע משה. כך כותב הספר מגדלי יהודה. רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת בסייעתא דשמיא. כדי להסביר את מה שאני רוצה להוציא, נאמר נקודה אחת, אבל צריך לדעת חשבון. ולחשבון אני אגיד לכם אותו, ואתם כולכם בעזרת השם מומחים לחשבון, ואם לא, אז תעשו את החשבון בבית. חשבון קצת, צריכים לעשות קצת מספרים, אבל נבין מה זה אצבע אלוקים. כותב הספר פרדס יוסף בשף 10 דרוש שמואל. רשי בעירובין דף חף א', כותב רשי, על הפסוק בספר ישעיהו בפרק מ', ושמיים בזרת תיקן. מידת העולם, מה הגודל של העולם? חצי אמה על חצי אמה בעמותיו של הקדוש ברוך הוא. המידה של העולם, באמה של הקדוש ברוך הוא. כמו שיום אחד של הקדוש ברוך הוא, כמה זה? אלף. המידה של הקדוש ברוך הוא, חצי אמה על חצי אמה, זה רק המידה של העולם. אבל כמובן, במידותיו של הקדוש ברוך הוא. אם יום של הקדוש ברוך הוא אלף שנים, אז תבין שגם המידות שלו זה משהו אחר לגמרי. כמה זה אמה? אומר הפרדס יוסף, זה שישה טפחים. אמה, שישה טפחים. כל טפח זה חמש אצבעות. טפח חמש אצבעות. אם ככה, אם באמה יש, מה? שישה טפחים, וכל טפח חמש אצבעות, אז כמה זה? 30. חשבון פשוט מאוד. זה יוצא שמה? שאמה זה כמה זה? אמה זה 30 אצבעות. חצי אמה. 15 אצבעות. החשבון מובן? אני חוזר עוד פעם. אמה זה שישה טפחים, וטפח, מה זה? זה חמש אצבעות. יוצא שמה? שאמה יש 30 אצבעות, זה החשבון. 30 אצבעות. אז חצי אמה, כמה זה? 15 אצבעות. אם אתה אומר שהעולם הוא חצי אמה, חצי אמה, במידותיו של הקדוש ברוך הוא, אז כמה אצבעות זה החצי אמה? 15. באה הגמרא במסכת פסחים, דף צדיק ד' אומרת, העולם הוא 6,000 פרסה. העולם הגודל שלו הוא 6,000 פרסה. אם העולם הוא 6,000 פרסה, והחצי זה חצי במידותיו של הקדוש ברוך הוא, מה אמרנו? שהגודל של מה? של חצי אמה בגודלו של הקדוש ברוך הוא, כמה זה? כמה זה? 15 אצבעות. תחלק בבקשה 6,000 פרסאות ל-15. כמה קיבלת? כמה קיבלת? 400, חשבון פשוט מאוד. 6,000 לחלק ל-15, יוצא 400. כה הגודל של מצרים? אומרת הגמרא, הגודל של מצרים, אתה יודע מה הגודל שלה? 400 פרסה על 400 פרסה. ברגע שמכת מצרים הייתה בכל מצרים, מה הגודל של מצרים? 400 פרסה. מה זה 400 פרסה? אמרנו, זה אצבע אחת מבעותיו של הקדוש ברוך הוא. למה? כי העולם הוא 6,000 פרסאות, וזה חצי אמה, ואמה זה 15 אצבעות. אם זה 15 אצבעות, אז כמה זה יוצא אצבע? 400. אמרו החרטומים, זה בכל מצרים. אז אם זה בכל מצרים, כמה זה? אצבע אלוקים. פירוש דבר, זה תפס את כל מצרים, כולל גושם, והמידה שזה 400 פרסה, אז החשבון מסתדר. עוד מתנה אחת לסיום בעזרת השם, בסייעתא דשמיא. בא חתם סופר, ונותן לנו עוד מתנה אחת באצבע, בעזרת השם. אומר החתם סופר, דע לך, שנגמרה המכה, אמרו החתומים, אצבע אלוקימי. אומר החתם סופר, יש לנו פרשת השבוע ברביעי,
רביעי כתוב, ומשה בן 80 שנה, ואהרון בן 83 שנה, ועומדם לפני פרעה. יפה מאוד. שואל החתם סופר, כמה זה אצבע בגימטריה? אצבע בגימטריה. 163, פשוט מאוד. עין וצדיק, 160, א' וב', 3, 163. אומר החתם סופר, משה רבינו היה בן 80 שנה, ואהרון היה בן כמה? בן 83 שנה. כמה הם ביחד? 163. אמרו החרטומים, פרוי, זה האצבע. אתה רואה את השניים האלה? שניים האלה, אלה עשו את כל הבלגן. כל מכת קינים זה אצבע. מוישה בן 80 ואהרון ב-83. שואל החתם סופר, אז מה זה אלוקים? אומר פשוט מאוד, בת כמה הייתה מרים? בת כמה היה? 86. מה הגימטריה של אלוקים? 86. אומר פרו, אומרים החרטומים, אצבע אלוקים. השלישייה הזאת של מוישה, אהרון ומרים, הם הביאו מכת קינים. יוצא שהכל מחובר עליהם. למדנו מכאן עוד נקודה אחת, מה קשור לנושא הזה של מכת קינים. אם ככה בסייעתא דשמיא, אני רוצה רק לעמוד על נקודה אחת. אנחנו נמצאים בראש חודש, הסתיים ראש חודש, נכנסנו כבר ב' בחודש שבט, ערב שבת קודש. אנחנו עדיין נמצאים בשעות קשות לעם ישראל. כולנו יודעים כמה השעה קשה. אבל אנחנו יודעים דבר אחד, שיש עלינו מידת הדין מתוחה. אצבע אלוקים. ושבר, אתה רואה מידת אלוקים מתוחה עלינו, אבל נכנסנו לחודש שבט, שהראשי תיבות של חודש שבט, זה שתתבשר בשורות טובות. החודש הזה הוא זמן שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ירחם עלינו ויחוס עלינו, ונזכה כולנו בעזרת השם, שנתבשר כולנו בשורות טובות, והקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל החולים, וישלח בעזרת השם בריאות איתנה לכל הפצועים, בעזרת השם ישלח הצלחה לכל אלה שנמצאים במערכה הקשה, שיחזרו לשלום בעזרת השם, וישחרר את החטופים מימי שוביהם, ונזכה בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו בחודש הזה את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן. וכאן אומר הצעה כזאת,